אחי, זה בשביל שנתפוס מומנטס, אחי, כמו מה שהיה לי עם גלאז. שפשוט החליט להרים את הרגליים באוויר, אחי. אחי, זה כותב לי סקייג'ואל, אחי. אפקומינג, איינר. אחי, גלאז שלי עשה פה פשוט גלגלון. הבאתי לך סטרים... הבאתי לך ויוז. טוב, בניון ויוז. לא מביא לך ויוז, תחנק. אני בטח. אולי. אהבתי שזה על איזה סקייג'ואל, אחי, מתי תהיה בלייב. עכשיו. או. נשנה את הקול שלי במשחק הזה, והאסטרים שלך, אני רואה. אלא חסר לי עוד נקודה אחת בשביל הסקין של היום. אחי, האמרלד פליין דווקא כזה גריינד טוב דווקא. בשביל לך טרייארד, ספוג. קפה... אדבק, קפה... מה אתם מעדיפים? מה, כל המפות טובות חוץ מקפה. אדבק, אדבק. מה כל המפות טובות? אני אוהב את כל המפות חוץ מקפה. אני גם אוהב את אדבק. אוהב גייס. הלו מייט, וואטסאפ. לורד נונו. יש לנו לורד נונו. אחלה, יש לי עתיד ניסן. או, you're German. ניסן. Why? Come on, my one, please. Are you German? No. Where are you from? I guess. Fuse. The German is wrong. What would be the first test? A bit more to the right. Sweden. Poland. Down. Yes, I'm from Poland. Oh. Do you know Russian? No, I don't. You know Pasha Biceps? Oh, I do. You're not my friend. You're my brother, my friend. I love the Benadam, it's not going to be able to do it. I love the Benadam. For the win, boys, for the win. Yes, let's win this. I know that you laughed, did you laugh at that? I don't know. שמעתי מה הם בא... קודם בגרון החגיגי. אחי, כוסים שלהם, תופיפי אחי. תופיפי? תופיפי אחי. זה דבק. תופיפי? I am Ella. יש לי סקין מכוער, אבל אני Ella. Ella. Ella, Ella, Ella. Under my umbrella. Ella, Ella, יש לנו מישהו שהיה גולד, חברים. יש לנו מישהו שהיה גולד איתנו. איך אתה יודע? לא יודע, יש לו... הברון יש לו גולד, אני יודע. אוקיי. בסדר, אוסקר, בגלל גרם יש קופר. לא הסתכלתי על זה, הסתכלתי על הסטטים. יש לו סטטים? אתה יודע שהוא היה גולד. כן, יש לי סטטים שוב. אופה. נו, איזה... יש לנו אחוז אחד לנצח. מה הרנקים שלהם? יש להם פלט, אמרלד, סילבר, כל זה. רגע, יש לי שאלה. עדיף לזרוק את כל האלס ומוטו להשתמש בזה בקאבו. לזרוק אותם. פשוט זינתם בקאבו. אני מנסה, נגיד, שמתי אחד מעליך ברמקול. אחי זה נראה כאילו לרמקול יש בולבול. מה אכפת לך? מי מסתכל על הרמקולים האלה ככה? איזה רמקולים. אני רוצה להסתכל, אני רוצה לעשות את זה ממקומות שאני לא יודע להסתכל עליו, אבל זה לא דוגמא טובה. שמתי אחד בינתיים, כי שמתי שתיים בינתיים, אחד בחדר ואחד בחדר השני. היי. למה לורד נונו סוגר לי את הפאקינג? טוב, שומע את זה במקומות שאני חושב שיהיו סטאדרקים. בדגש שאני יכול לראות על ה... לא, יש לנו שם. לא לשאול למה שומעת את זה שם, אני אתם של צ'אלנג'. בסדר, זה פה של צ'אלנג'? מה? יש צ'אלנג' שאתה צריך לשים חמש... רוצים אותם במקומות נורמליים. מי מתייחס לחרא לחרטות האלה, תגיד לי? כן, אני איתך מאחוריך, אוסקר אמת. לא. בוא. הוא לא? מאחורה.
אש בחדר, אש בחדר, אש בחדר שם. סלג' של סלג'ין דה לובי? סתמתי שם עכשיו את האקספלוסיב שהיה לי. שהיה לי פשוט. אש וסלג' שם. סלג' לא וגם אש נראה לי לא. רגע, זה של אלה עושה דמג' נכון? מה? אה, זה של אלה. הקונקשיונס? לא, זה לא עושה דמג'. לא עושה דמג'. זה קונקשיון. כמו נומד, נכון? כאילו כמו נומד כזה. זה קונקשן נגיד עוד פעם דיארון מי? יעני את הנוק לי איזה כמה שניות זה עושה קונקשן מה זה קונקשן? ג'י ג'י אליק כן אבל זה עושה משהו אתה נשאר על הרצפה כמה שניות אתה... זה דיסוריאנט אוסקר יא תודה רבה זה עושה קונקשן זה ליטרלי עושה קונקשן מה זה עושה? קונקשן. Play that, they got no time, they got no time. Very good boys, we know where our asses is, just play slowly. עוד קונקשן קיבלתי. איך אני מת? איך ארבע קונקשן עלו? אני... יש רק שלוש. עדן אומר שיט פיבר שישות מפעם. אה, השוט הרביעי הגיע. אה, אני יודע איפה הגיע, אני חושב, שבו שהשוטים יצאו. 10 seconds to go. רק קש. 5 seconds left. וואו! טוב, פיליקס! וואו, אחת תחת. גיא טון? שאני אקח מירה נה אני אקח מירה, אני פוסי כן מי צריך מירה? אוסקה, למה אתה לוקח אלה? אין לך אין סתם, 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 אוסקה, צוחק אוסקה, לא כן, תביא עם הבעיה של אוסקר, שאוסקר לא יכול להחליף בזמן, פשוט. אלו את היכולות האלה של הלאפי. יכולתי להחליף, לא רציתי להחליף. למה? איזה שחק עם תצ'אק עם הסקין שלו. איזה יפה הוא נראה. תבין שיש לי בקבוצה עכשיו תצ'אקה וקלאש, נכון? כן. תבין, אני אהיה מאחורך, אני אשים אש בטאנל. לא צריך אש בטאנל. לא צריך אש בטאנל. יש לו שיטה אחרת, אז כבר. בסדר, אבל אם יש לי אשתה לא תעבוד, יש לי? אם זה לא יעבור. אני... אז בואי נסגור את האנשים למעלה. אנדר מי אמבר אלה. כן, אני לא הולך להספיק את האנשים. נסגור שתיים. למה? אתה רוצה שאני אבוא ניסים? אתה מוזמן? מונטי? כן, אני נתבל לך אם יש נאי, שר הזה, איזה איפה אתה? פה אחי, איפה אני? תדבר אני שם יש בית זונה עם השיט שלו אוסקר, מה אתה עושה? אני אמר לך, אני זורק אש! אבל למה עליי? אמרתי לך, אתה זזת לתוך האש, אחי, אני לא זזתי, אוסקר, אני ליטרלי לא זזתי מילימטר. אין זזת. ולמה יש פה שילד? סמק, אני הלכתי אחורה. בצלחה, אחי. וואי, אוסקר, תהיה בריא. אמרתי לך, תהיה לך צ'אנקה. אמר לך, אני זורק אש, תצטער? אבל אתה זורק עליי, חשבתי אתה זורק לתוך הטאנל, אוסקר. זרקתי לך, אתה זזת לך, שמת את זה. לא, אני לא זזתי, אוסקר. וואי, מה זה לא השם, אני ראיתי את זה. מה ראי, אני זרקתי אש, נתן לי שבעיה שלו. אוי, רוצה אמפה, שאני אגיד לי לבק. אז זרקת אש על אוסקר. אש עם פינק, אש עם פינק. She's going to the stairs. She's there. Thermite, please be here. They got Hibana and Thermite. Like, those are the operators left. Yes, yes.
Nice to drop. We got diffuser. I'm coming. Floor is two of them are on thing. Two of them are on thing. Floor is in sight. Floor is coming to Frost. Stairs was? Engage. איך אני בבית? חבלת, אני חייב להפסיק להטריל, זה בגלל כל הפאקינג משים שלי של זה בגלל כל המשים שלי באמר על דחי, נפק לי המוח מהמפה הזאת. אמרתי לך או לא אמרתי לך אם הטרילים יום שלם אתה נכנס לך לדמות של טרולים גם לברינג? נכון? לא יאמנת לי. אני אמרתי לך עכשיו. Let us go hard, guys. What? I just want to take site archives, if possible. You sure? Okay. Yes. I trust you. I'm with you, mate. Masker, I'm gonna look at the chunk. וואי, יחשב לי שאתה עושה את זה, אבל... אני רואה אלה מעליי, קאפ כאן מתחתיי, מי זה מי? בסדר שזה פורט. מה זה לא אכפת לי אחי, אני סתם סתם. אני עדיין בנראה לי בזו של הטרולות. טוב גיא. וואן, איך הוא מת? אה, סנטה 2 שם? שיש לי היום, אש בזה... מה שם? אש אידאופיס, דה. בחדר שם. Can you break the hatch? Quick. מה בריקת האש? איפה? מה? שיט. Flash is upstairs. Up above. אני יודע, הם נמצאים לידך שהם נמצאים בחדר הזה, שם כאילו. חדר. אחד למעלה שי? אחד, נראה לי ראיתי אותו מאחורי... פויזן פינג, פויזן פינג. טייט, קודשו. קיל אסיסט. סלאג' איזה בו? מאיפה ירתה בי? וואו! סמור עוד היר, אני טייט. ירתה בי דרך הספרים. Guy is close to that bay. Snipes upstairs. Yeah. Wow. Guy is walking up, watch out there. It's getting closer. Snipes upstairs. Kali low. That's one on the side. Alright. Go on the side. You need. She won't be able to do too much.
לא! איי, שם. היי, רטפל, סתם חמש. אלא בוא נלך נשק של לך ליונר. עשית בלי פליט קלאש עם ג'יפסי, אלק. ג'יפסי. לך אני אוסף עם הדבר הזה, עם הג'יפסי פיפל הזה. ג'יפסי. אז ג'יפסי, מה זה כאילו? אין, לחוק קפקן גם. לא, זה לא, זה לא כמו, זה כף, זה כאילו, כן. תראה, תשאר קרוק קרוק, אני לא קרוק קרוק בגללך. כן, קרוק בגללי. לא נכון. אמרתי, הם לקחו קפקן, מה הקשר למה שאתה אומר? מה, אין לי אותם קלאס. אמרת, הם לקחו קפקן, אה? וואו. מה קרה? אני שקרה מפורף, כאילו כשאתה משחק. וואו, דאם! קלין! חוץ משני, גייז, גייז זה ספק. אתה כזה, yeah, let's be gay together. אחי, הלכתי רחוק עם הסקין של אחי פאקינג פורסט עם הגיי. הלכתי רחוק איתו מאוד. שמת את זה שאני יכול לפוצץ משהו? תחבר עליי, גיי? יגר נמצא בסייד. יותר רגע, יגר, אני רוצה לך. אה, זה לא עוד פעם. אה, יש פה מישהו. אה, יש מישהו למטה, שי, יש מישהו למטה. אומייגאד, איזה, רק קישוט על יגר. איפה? רק קישוט על יגר. איפה? יגר בסייד, בסייד, בתוך הסייד. איך הוא לא... מה? איך הוא לא פגע בו, אחי? אתה לא מבין. מה? אף אחד לא פגע בו, אבל כאילו, הוא היה מ-HP. מוזר, רק שלוש אנשים. לא, בפריבוס הוא נראה לך שעבדת לו HP? אני פגעתי בו, כן, לא, אבל... מוזר לי שהוא רק שלוש אנשים ואף אחד מכיר אותו. מה? אתה היה לו איזה לקי אג' שאתה היה לו. אתה פאק, אחי? איפה שיטי? לא יודע. איך שנראה, איך שקלטתי אותו, בום, אדשוט. עכשיו, יאללה, קובי קובי בלמטה עם מונטיין. יכול לקחת יינג או נומן, אבל לא זאת. לא, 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 כן, אני שואל, סטאר גדג'טים ש... איך למשל תפיש את אותנו, אוסקה. מה תפליש? איך תפליש? פלורס. לא, כי רוצה יינג, אחי. אה, לא. אני יכול לקחת יינג, אני אעשה פלאש טוויזם בזה שאתה מחפה עליה שאני אעשה אחרת. אין טעם כל כך. כי סתם מישהו יבוא, אחי, ואני לא יראה אותו, ואז הוא יהרוג אותנו. איך אני יכול לחסום אותו? אני מכיר, אני מסביר את השיטה שלנו. כאילו, אני יכול לראות אותו. אני אעשה את זה פייק נדיף. אין, מעזור. כמה נגייז. מה? אוי. מה אמרת גיא? נכנסתי. אתה אמרת מה ואז נכנסתי? כן. מה? מה? אתה אמרת מה? לפני שנכנסת אמרת מה. אמרתי מה ונכנסתי תוך כדי כזה. אמרתי לך טוב. רוצים ללכת בטאנל או מה? כן. כן, כן. אני...
בוא אליכם בדילי. יש פה מישהו? לא. הם יפים, לא ספור רינפורס אפילו. מה באמת? איזה מפגרים? פאק, בגלל זה הם לא סגרו פה, כי הם יכולים לסגור. כי מה יכולים? אני שם דרון, זרון, אני שם דרון. שם דרון של פורסט. שי, זו, זו, זו. לא חשוב, אני רואה. אוקיי, יגר שאתה אמת. אני יכול לפתוח אם אתה רוצה. שי, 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 תזהר, תזהר מזה. מה? אומייגאד. אני ארוס, אני ארוס, אתה רוצה, אני ארוס, אני ארוס. מה זה זור אחור הזה? אומייגאד. אתה לא יכול לעשות אותו עכשיו. אוקיי, זה חור רוח טוב. חור מספיק טוב. הרסתי לו יוחאי. שי, תביא את הדיפיוזר לאוסקר שיפלינט בקראוט שלך כדי ש... לא די. הייתי כאן די מאוחזר מפלוי, זה די בטוח שאתה לא יכול להרוס את הדרון שלו כאילו בירד פשוטו. אחי, כמה יש לו? אין לו... לא עושה שנה צ'ארג' או משהו? צ'ארג'אקס. מודל צ'ארג'אק, אחי. איך אנחנו מסידים להם? אני לא מבין, זיין אותם בלפן. כן, אבל פתאום יגר שלהם התחיל את הפאקינג ביסט. מודל? אם משחקים אקו, אני נגנב לו אקו אחד. I'm tired of this nigga. והיא אומרת לי, תענו לי. אני סתומה, אין לי איי-קיו. אני משחקת עם ברדה כי אין לי את מירה. ברדה. ברדה. מה ברדה? ברדה. ברדה פוקר. זה השם של הברד מהיום. אני קורא לה ברד. ברדה. אותו מיגר הזה? אותו קפקן, יש לו שתי קפקנים זרו. יש לו גם שם שלה, קרן לכוח. אני גונב את הקפקנים האלה, הם יתים. וואלה, מואה? יש לו קיידי של 3.33, what the fuck? טוב. לא, אני לא אני רוצה לעשות את הדרון שלי להרוס להם לגנוב להם מה? למה שהוא ייכנס? שי, כי אתה עובד במקום הזה לא טוב. איזה נמצא פה? אחי, הבן אדם הזה האקר. Nice one.
יגר פה, יגר פה, בפינג שלי. אה! אינפול, פליס, פליס, פליס. ביינד אישיל. אוסקר, בימי שלך, בימי שלך. Don't do it, baby. אוסקר, ראית אותו שם בימי? לא ראית אותו שם בצעה. אמא שלי נוסעת מחר, אז אני לא אשאיר אותי. אוי, גיא, תקשיב, אשכרה עשיתי רילות קנסל לגלז כי ראיתי מישהו ושכחתי מזה לגמרי, שנשאר עירי אחת בזה, ועוד עכשיו אין לנו יותר טוב. יש, אנחנו דפל. טוב, טוב, בלי להטריע. גיא, טורד, אני קלאש. יאללה. למטה? למטה. אלו, בוא ניקח למטה. אוסקר, אין לי מה שתיקח צ'אנקה, אבל... אחי, הם דקים עליך שצריך קלאש. אוקיי, תקשיב. אולי אשמתי לא שמעת, אני, מה שאני יודע שבמסך שלי, כשאמרתי לך אני יורה אש, תיזהר. איך שבאתי לראות אש, אתה כאילו באת לחסום אותם. למה אתה תיקח עוד פעם את הצ'אנקה? אל תיקח את הצ'אנקה, אל תיקח את הצ'אנקה, אל תיקח את הצ'אנקה. אוסקר, תקשיב, מה שקרה שם שזרקת על האש, לא משנה איך תנסה לתרץ את זה, אני לא אשם בזה, אוקיי? אני גם לא אשם בזה, כאילו... בטח שכן, אז מי אשם? אתה לבש! אתה לא היית במסך שלי שם כשהייתי באש. אוסקר, אולי... תקשיב, תקשיב, יכול להיות... אוסקר, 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 זה כמו ההבדל בין רצח להריגה. מה הרצח? אמרתי לך... לא, אני אומר, אתה לא... אני אומר... אוסקר, תסתום את הפה שלי הפעם אחת בחיים שלך, בסדר. אני אומר, אוסקר, אתה לא הרית על האש בכוונה, אבל זה היה בטעות, ואתה פגעת בי באשמתך, אוסקר. אני לא אשם בזה. אני גם לא אשם בזה, אני אמרתי לך, אני רואה אש, תיזהר. משה יגיד לך, אמרתי לך, תיזהר, אני רואה אש. משה יגיד לך, אמרתי לך. אני חשבתי שאתה יורה לתוך הטנל, לא עליי. אני יוריד לתוך הטנל, לא עליי. סלסת, הבעיה שלך, אחי. לא בעיה שלי. פגע בך, אבל אמרתי לך, תיזהר. עוד פעם בטח יהיה להם מונטיין ויחסום את זה. אני שמתי לך אחד מאחורה, שתשים לב. כן, יש להם מונטיין. אוהב מונטיין, כן כול. יש לי אחד מאחוריך. אוי, גאה, הברבר שלך, מה זה מיותר? שי. עכשיו אם אני יורה עליו איכו, אתה יכול, השלט שלו ילך ואתה יכול לראות עליו? כי זה עדיין שילד עליו. לא, אבל כי אתה יוצא מהשבת תירה עליו. עד שאני יוצא מהשילד וזה. אפשר להזמין את זה, אבל... אופה, יש פה שלושה... סריפי קולטנל? עשיתי את זה מהסצילים. אני עולה אחורה. אני גם עולה, אני משתמש במשתמש, אני משתדרון שלי. קלי ומוטיין שם. Elevator. Oh my god, he's fucking crazy. Do you want to come here? Okay, come here. Come from server. I'm going to go to the server. I'm going to go to the server. אוסקר! מה, פגע בך? סליחה. במי ניסית לפגוע, אחי? אין אף אחד לידי. אני ראיתי אותם, פעם באתי לפגוע בהם, אני פוגע בהם. לא, לא מאמין. מלא, נו מה. מה, אני פוגע בהם, אחי. מישהו צריך לפגוע בהם. אני אנסה להם שוב, לא מלא דמג' שלהם. אני יודע, אבל מישהו צריך כאילו לפגוע בהם, אני אנסה להם. מלטים.
הפליטים, הפליטים! מבזבז אותו אוסקר. יש לך בטאנל? איפה כולם היו? קאלי אופרס. אז קאלי אופרס. אוסקר תיקח איפה, תעשה טובה. אחי, אתה מבזבז את הצ'ארג'ים שלך על כלום, אתה מתפלא שאין לך זה, לעשות כשהוא עושה עם פלן. איזה סיבה יש לך, אחי, סתם כשהם כולם אחי בסרבר רום, אין שום טימט ליד אחי שירה בהם, עושה צ'ארג' בורח, עושה צ'ארג' בורח, למה זה טוב? אז זה יהיה אותם אחי, שנייה וחצי, אם אפשר לחשוב. יאללה, בוא נשים את זה אחרי זה, נתחיל עוד אחד. אני כל כך לא מדבר איתי עכשיו עוד פעם. אין לי כוח יותר, אתה יודע שהוא אין לי כוח. אוסקר. פתאום מדבר איתי. נאמבר, מה יש להגיד? טוב, אתה צודק, כמו תמיד, מה שאני אגיד לך? מה לי מה להגיד, לא אמרתי כלום. לא יודע, היית שקט מדי. איך הוא לא שקט? תתרגל, מה אני אגיד לך? מגיד. אומייגאד! אני רק אומר, אוסקר, אתה צריך לבזבז את האגו, כי הצ'ארלי שלו אחי לוקח שעה. הם לא פעמים, לא למה... עדר, אני לא הבנתי למה אף אחד לא היה איתם. כי הם היו שם איזה ארבע אנשים אחי בסרבר רום ביחד, מה אתה רוצה ש... מה, יש אנשים שיצא עליהם פשוט? לא יודע, אחד יכול לבוא איתך לפחות כשאני עושה להם את האגו להרוג אותם. מה להרוג? אי אפשר להרוג אותם, אוסקר, הם מתחבאים. כי אתה עושה להם צ'ארלי כשהם בפנים, בתוך הסרבר רום אחי, מתחבאים שם. בשביל להרוג אותו צריך לצאת עליו, ממש לצאת אחי מהדלת לעשות רעש אחי בשביל להרוג אותו. הוא מגדם ואקו מעצבן שם. בסדר, כשהיה את החור בקיר מישהו יכול לעשות מפיק לפר ולהרוג ולראות כמו שאני עושה. אין שום סיבה אחי, אין לי סיבה לצאת עליו, לעשות רעש. טוב. אין פה, אתה משחק איתו צריך להיות הכי סבבו. יש שם אקו בסנד הסט. יש שם מישהו? לא. רגע, אני רוצה לשתת את הרדרון שלו. מי ירה בזה? סליחה. לא יודע איפה האקו השני שלו. שם נירו. האקו השני שלו בסייט. הרסתי להם את היגר, אתה יכול לבוא את הרדרון בנים בזה? נכנס. האקו השני שלו פה? עשו לי את הדרון, אני שם נכנס מהמדרגות. את שניהם עברו לך? לא, אחד מהם. יש לו אחד פה כזה. לא, עמדתי מקפקן. וואי. שי, בוא מפה, בוא ממקום אחר. יש פה אקו מאחורי השילד. חזר אחורה. כן, יש רואה את השילד. I will watch your drone, Lion, if you can. Put it somewhere. אתה דבר מדרגות? I don't see anything on your drone. There's echo drone on ping. If you jump, you can destroy it. Watch out for Capcom, guys. This is Echo Drone on ping. Lion, Echo Drone, I'm seeing. Ender! You are dead. One still here. Fuck.
ראשון שני שלהם עשו להם את כל העבודה. כן, ממש שווה. האקו שלהם ידע לשחק והקאמר הרגיר שלהם הכי נדרה כבר. וואי, ממש. שעה, יש לי? לא. חסר לי עוד, עדיין לא סיימתי את זה. טוב. רגע. אני יכול להשיג פק? לא. I don't wanna strip no more guy. Mazi, Wings of Paradise. Bullshit of Paradise. לא, אל תקלבק, אל תקלבק. מה? אה? לא, אל תתבן לפאקינג זה. זה נייט אבן. אחלה מפה. נייט אבן באמת אחלה מפה. זה המפה היחידה החדשה שהם הוציאו שהיא אשכרה טובה. פוזה? וואי, הם יודעים לשחק. פוזה? בטח יודעים לשחק, גיא. אתה איפה דוקא פוי? אתה פה קפוי. למה? לא. אה? היא טובה, אחי. אנחנו לא בקקוי. לא, היא אחלה כי, אבל היא טובה, אחי. גם אתם חיים לפה, וגם יש לה נשק חזק. לא אובר פאוור, דרך אי אפשר לשחק מידה. אין דבר, ג'קל הוא לא אובר פאוור שלא יכול לשחק. כן, ג'קל לפעמים מציק, אחי, שאתה מתחבא איזה מקום ואז הוא עושה לך ספוט. ג'ק רואה את הפוטסטאפ של כולם, הוא יכול לעקוב אחרי זה, כמה זה מעצבן. כן, וגם פטיש רגליים, אחי, זה מוזר. פטיש צוואר, אם כמו. פטיש צוואר. יואו, היה מישהו שהוא היה דיימן. וואו. מישהו שם את זה לאליט של טוויץ', אתה יודע שהוא מיין טוויץ'. ברבה נראית כמו פאקינג זקנה בת 70. לא נראה לי, נראה לי מבדרום. כן, אני חושב. כן, אתה גם איתי ביחד, אתה חושב. כן, בבדרום. זוז. אתה חושב? די, הצלתי אותך. שאתה בטוח. לא? די, אני הסקרפתי את החיים שלי כדי שמה. זה הדבר הכי מציק שראיתי בחיים. באמת הייתי בודח אחי שהולך לקפוץ עליך. אוקיי, לפני שהוא קפץ לך, אני קפצתי עליו. אמרתי, you don't touch my brother. למה אני תרמייט? כי זה game changer. צ'יפס עליך, אוסקר. אני רוצה איפה אני יכול
להכניס את ה... אתה גם לא עובד מושלם. יש פה מישהו שהוא לא, שי? אני יורה עליי. אני שם את הדרון של ברבא בפנים, שי זהר. מסור גם לא? אני מנסה לשתה, אני מנסה, אני מנסה, איפה מה, איפה המנזינרו? אתה רואה את המצלמה של המנזינרו? מה זה, מה זה? כן, עם הדרון של ברבא. אומי גאד, ולקי יצא החוצה. פה השיטה. ולקי למטה למטה. עם חבר, לא יכולתי להסתובב עליהם. סם מקרס. תושרת, יריתם בשי. ולקי, שרמו אותה. הוא מתחת לשילד. אוקיי, להראה לו את השתילה, נראה לי הוסיפו אנימיישן להראה לו. אתה רואה שזה גיים צ'יינג'ר שהרסת את הקיר? טוב, אתה רואה איזה גיים צ'יינג'ר? כן, אף אחד לא השתמש בו, כי הייתי לבד, וכולם מתו בינתיים, מפאקינג טמבלים. אני מצטער. אמרתי לך שאני משחק, הם עושים בו לפיוס. אני רוצה להשתמש בבראבה, אבל בקושי הצלחתי להיכנס לסאג לפני שהרגו אותי. אוסקר, תסתכל על איזה אופרטורים יש להם לפני שאתה לוקח בראבה. מה? תסתכל על איזה אופרטורים יש להם לפני שאתה לוקח בראבה, יש להם הכי... רוק? לא, אני אקח פלורסט. פרוסטים כאלה, לא הכי עוזר. אני אקח פלורסט. תראה מה זה, אחד דיימונד, שני קופר. איזה דיימונד הוא? דיימונד בתחת שלי דיימונד. לא יודע, יש לי כזה של דיימונד, אני עם כזה של קופר, אותו דבר. קיבל קרי אחי. בינתיים אני עוקף לו. עם אפס קרים. באותה נקודות. כולנו עוקפים אותו עם אפס קרים, חוץ מקרי. קרי אפס קרים. טוב, גיא, אתה גיים צ'יינג'ר? יש להם בנבל? מה זה? שאלה יש להם בנדי. שאלה טובה. כן, לא נראה, כאילו נראה לי, זה, אני נפתח, ואז הם לא יודעים מה לעשות עם החיים שלהם. יש מזדינרון, יש מזדינרון, אני אשנה כך ברבה, לא אם יש מזדינרון, אני אעשה להשתהיה את זה. לא, אני שואל אתכם, מה אתם חושבים? כך כל מובן. וואו, וואו, שי. המעליב כאילו. שמי שעשינו קליימורס? אני גאס אף אחד לא עשינו קליימורס. יש להם קלאש. לא קלאש. יש להם קלאש. יש להם גם בנדיט. יש להם קלאש. אה? יש פה מנטינים. מניח. כן. אוסקר, אתה יכול לשלט על הקלאש הזה? על ה... מנזינר, אוקיי. ניסיתי אבל הרסו לי את הדרון לפני שהספקתי. אה, יש לו מנזינר ראשון? טוב, הרסו לי את שתי הדרונים. אבל מנזינר אחד שלנו. אני יורה בהם עם מנזינר. אה, הוא היה לו, הוא היה לו, הוא לו, הוא לו. קלאש לו. כן, אני חושב שהוא טיפה יסתובב ואז אני אראה בו. עזמי גם. לא יכול לראות בנו. אה, היא מגינה למעלה. טוב, אפשר ש... אפשר לראות אותה מאחור. אני רואה שקלש מפחדת ממני. פאק, עשו אותו מזינרו.
Bandit מאחורי הפינק. Bandit is behind the pink. כזו וואי זה מתאים ממש נובים כאילו כן למה אנחנו קוראים את הנובים? אני הולך מסביב טוב אנשים אחי, לא יודע מה קורה פה. אני פייט אחד נורמלי. כן, מבין אותך. אוסקר למה? לא, תעקרו אותו. אני רוצה לראות לראות איך זה יראה עם הסיגה ככה שלו בפה. אם אני אראה את זה במבזה שלי. או לא, איך שזה... איך אתה מצפה לראות את זה כשמסכים שלך תגיד? אני לא מצפה לראות את זה. אולי אני אראה עשן כזה שמתפסס לו מהסיגריה. לא, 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 תצפה לי שאתה תראה את זה. בחור יכול לחלום שם. אני יכול לקחת ברדה אם יש להם קאפ כאן, בחור ברדה, לא חשוב. יש פה ברדה יוזס. לא, האמת שהשחקתי עם ברדה כמה פעמים. הרגתי מישהו עם הקאפ כאן שלהם. מישהו הרג אותי עם הקאפ כאן שלי, זה היה אחד המשחקים. היא יותר טובה בעיקר לטראפים, היא בעיקר טובה נגד טראפר יוזרס כמו דרון טאפקן וליג'ן זהו בעיקר, אין לו משהו שיותר אפשר להיכנס שי אינגי? בצד ימין כזה וואלה נפו דודי אה, הוא הרג מישהו עם הקפטן של עצמו אה לא רואה נו איך חיבלנו עם קומפנסייטור? מטורף כן? חוץ מהאיים שלי עכשיו אבל זה מטורף בכללי האם שלי עכשיו לא מראה את הקומפנסטור אלי בנה טוב
כעס, הוא אלה בירה בצונה. טוב, זה או שאני שם בנדיט על זה, או שאני שם שתי ארוני על זה. מה ההחלטה? או שאני שם גויו. זה מה שאתה רוצה. גויו. לא, בעצם לא גויו. שמויו? ארוני? ארוני, אני אשים איזה ארוני. אני לא יודע למה מוסקה כועס עליו, הוא עושה לי את הסוף כמו שאתה רוצה, אבל בסדר. מה? לא יודע, אני לא טוב בלהציע הצעות. מה? לי אין כוח, מה? אוסקה, זה שטוענתי עליך פעם הפסקה, אתה עשית משהו קטן, ולא משהו קצת עליך עכשיו ולהתעקס עם דיכאון, או להציע את שום הצעות ולהגיד שאתה גרוע באחור. מי? תביא עליך. אני כולו שאלתי אם לקחת ונדי או ארוני, לא... מה זה? זה משנה, אוסקר. חשמל, אל תשים חשמל. חשמל באוויר, שאת באה אליי. מה עושה? אני חושב שהסמאזים שלו עזור. אחי, הוא דיימונד, הוא יודע מה עושה. אני דיימונד הוא. מה? מה זה הבנדיטים המוזרים האלה? לב קל לי, כיף לי. אני יודע, באתי להרוג אותו, ואז אתה... טוב בסדר, נוסו לאח את זה. אתה פשוט נוסו אחורה, נראה לי דלנו. מי עשה שם חור מזדן בקיר של שם? אני לא יכול לכוון עליו של החיים שלי. אני אשמור על זה, אני לא יכול לראות. כולם שם? אני יודע ששתיים שם לפחות. בחלון. בחלון פה זרו. הופה, חזרו לעבוד הבייביס. גאצ'יקי, רוב דה נירו. We are 35 seconds. אוקיי, אחד פה, כי הוא נעלה. אחד עושה פה ראפל? כאילו הוא במיין? אני על החלון, אני על החלון. קלי מטה? מולים. טוב. פאקינג אליבי מיינה, לא יודע איך זה בגלל. מה אליבי? למה כל אליבי? ארוני. תנק יו פאקי. מה לקחת? ג'ים? ובא לך. אוסקר, תיקח את הצ'אנקה. מיוט, מורי, מורי לי דיימונד, what? You're so good, I love you. Are you diamond? Were you diamond in the last season? Who carried you to there? You finished diamond or you just got there? For the minute. You did solo queue or someone carried you? Oh, Xbox, nice. I got to champion on my phone.
אה, בגלל זה מראה לי שהטופ שלו זה גולד. מה? לא הבנתי למה. הספקים זה לא קצת. אה? הספקים לא מראים בגלל. אתה נראה שלא? מה זה? מה עשו פה? לא! אה, אוקיי, זה אתה. זה אתה בצד השני, לא הבנתי מה קרה פה עכשיו. מה? אני אונסתי, לא יודע. טוב שלא ירה שוקווים על חלון. אני חושב שזרק שם EMP אחי. לא, הוא זרק, הוא ירה את זה על פאקינג. מה, הוא עושה לזה קנסר? קנסר? הוא נתן לזה קנסר? אהבתי שהם... לב בראבו, גייז, בי קרפול. דוק ירה את השיט שלו אחי על חלון ריק. הם באו אחד שם? ירה בזה שם, זה שלנו או שלהם? זה דיפיוזר, אוסקר. לא, מישהו סימן את זה של מיוט. לא לידי, לא יודע. נייס. מה הם עושים? אומגד, הוא מהטמבלים האלה שכותבים. אחד בא למטה, אחד בא מלמטה. וואו, זה הכיל הראשון שאני גאה, כזה גאה בעצמי, לא באמת. אנחנו גאים בך. אני לא גאה בך. יש אף אחד לא נרגע מה זה שני. הם באים למעלה, זה היה. למעלה? כי הוא ירה לחלון הזה מלמעלה. אני מפחד לראות בשייל, אני שואל אותך, אני לא יודע. אני כן לראות אותו למעלה, אבל אני לא יכול כאן. אני מפחד לכוון עליו. ואת גרב חמצות. אמרנו בגב. אני ראיתי אותך. שם גלאז? לא נכון? מה? גריי. טוב. אחי, הוא נודר איזה טראפ עשיתי ליאנה. אה, עצמני שלו, אבל... לא... השתרגע אותי, קוויק פיק. נו. מגן, צריך לעשות סייב קייטי. למה הוא מהאוטיסטים האלה? באמת, עד שהתחלתי להעריך את הבן אדם הזה, התחיל להיות מה... כן, תשאו, הוא יודע לשחק. וואי פאר, וואי פאר, לא פאר. ברו, סטאפ. אוקיי. איזי טו דפיין בר, כן. כשהם באים אליך מ-17,000 כיוונים. אחר כך את בר, עשה להם במוזל. הוא מטריל אותם. מה אתה לוקח בר? מוסקר, אתה יכול לסגור את האצ'ים? כן. מוסקר, אתה יכול לסגור את הרגליים? הם סגורים. יש מישהו סימן את האצ' מעל הסייט, יש לך אחד פה. יש לך אחד פה, סגור. זה לא קשור? אה, הנה, שאני רואה אותו, בסדר.
אז גורל אחד, יש פעם. ראיתי אותו. תודה שי. אוקיי, סוסקר. פעם בדבר איתי, אחי, נעשה חמקה. משהו. מה זה מגזים? שי גל רום, אני איתך שם, אז זה כאילו בא זה להגיע עד עכשיו. אני תשתהיה פה, אני פה מבין. סדם, אחי גיא, בואי להסקר לגיא. מה? איפה שמתי? לא יודעת שחול, לא יודעת שחול, אתה יכול לשים את זה שם. כן, זה רואה דם. מה, מגיע לו. לא בא לי שהוא ימות, אבל מגיע לו. כן, כן. הייתי בטוח שתרקת מישהו שאלה, איך אתה מגיע לו? עכשיו, ליטרלי, בדיוק נגד מה שאנחנו שונאים לשחק, כאילו. מישהו איתך, שי? אתה בחלון שם, בחוץ, הוא לא עושה פיק. אני לא ליצר, אני עושה פיק. כן, כן, כן. הוא פה, בדלת, שימו, תראה את זה, תוסקה, תראה את זה. וואו, מה? טוב. אה, הייתה בקראוץ'. פאק מי, אחי. טוב, תן להם לבוא, שק, תן להם לבוא. חילו מטה. שי. היי, בינטו? מוגח כמו, אני נפגע מהגמה של... סתומים הם. זה מקר, זה וגם מי שפתח את הלמטה שם, זה נראה לי הפאקי המטומטם הזה. זה מקר, זה לא שניסחנו את זה כבר. צ'ח פלורס, תהיה לי טוב פה. יכול להיות בן אדם הזה. מה זה בן אדם בטוח, סתם באמת, בן אדם עם טיפת שכל אין. זה בן אדם מטומטם, הוא פאקינג מת שש פעמים. מה אמרו? מטרינו היום. למה הוא מת הכי הרבה דברים? עד שפאקינג יש שם התקדמות כלשהי, אנחנו עוסקים עם מטומטם גמור. CCTV. CCTV? אתה רואה אם יש להם גאדג'ט במקרה או שאין לך דום כבר? What the fuck אחי, מה הוא רושם? אני אומר לך, הוא חתיכת אידיוט גמור. Hope your nun gets hydrochloric acid brought down her back so she can't stand anymore living her crippled. תשמע, הוא חתיכת טיפש, כאילו. יש להם... ניקח בראבו. אחי, זה נודר, מה לי שהוא יקבל בראבו? זה, יש להם... זה, יש להם מוזי. כן, אני יודע. יש להם מונטנר או משהו משורה? פאק, למה כולנו עשינו פה? איזה... טוב. אתה יודע, אני... אתה מכיר אותי. יש לי לוק. אני הולך רנדום. אסקה, למה שאתה עשה את זה? למה שאתה עשה ספאום פשוט ליד הסייט? אחי, אני בוחר זריז רנדר ובחור פריטור. אחי, אתה יכול לשנות לספאם. אחי, מה אתה במרוץ, אחי, לבחור את קפטן, מה? לא יודע, אני לא חושב בזה כבר, אני... מה זה הלאג הזה? אני לא רגע, יש פה פרונט יזר, יש פה פרונט שלנו עכשיו. מוזי נמצא ממש פה בדלת, זהו. אישית, מוזי ממש על הקצה של הדלת. מה זה הבלנק הזה שהיה עכשיו עם הירי של גיא?
אה, נפלתי. אתה יודע שהוא סגר את הפאקינג ראץ'. לא, לא יודע. אה, לא, אני לא יודע מה שהוא עושה, אחי, הקלה שלהם לא יכול לכל שהם מזיז אותו. לא, זה כן, הוא יודע לאן הוא רואה שהוא... כמו זה ירוק אותו. אחי, הוא יודע לשחק, הוא יודע לשחק טוב, פשוט... אה, הוא חייב לרשום גוד נייט, אחי, באמצע של פאקינג 10 שניות האחרונות. אני, תקשיב, פאקינג 10 שניות אחרונות אתה שם פלנט, שלושה אנשים בחיים, הוא הוריק מישהו ואז הוא עוצר לרשום גוד נייט אחי במקום לבוא אליך כשאתה בפלנט. אני מת. תשמע אחי, הוא ליטרלי אוטיסט. אשכרה פשוט עצר, רשם גוד נייט, המשיך. כאילו, מה? תשמע, אני אומר לך, הוא אחד אוטיסט. אני לא נעשה לו רפורט אחי. וואלה, מגיע לו רפורט, באמת. באמת שמגיע לו רפורט. אביוסיב צ'אט. אני גם עושה לו אז, אנחנו נהיה אחים. אתה יודע, פתאום אנחנו מסיימים את המאץ' שהוא מקבל בן. פתאום מקבל בן עכשיו, אז אנחנו מפסידים. נגיע לו. מקבלים הודעה. לא, לביוסיב צ'אט אחי הוא סתם מקבל מיוט. פתאום יוביסוף הולכים אקסטרה עכשיו. He's getting banned for 2 hours. מה, הוא יחל לסבתא שלך שחלוריס נס ותגיד פה להחליף אותם. לא נראה לי איזה משהו, נראה לי איזה לא משהו בן לזה כמה, איזה שער. אה, דרך שאנחנו חווים הכל. אחרי כאילו לרשום בזמן איתך, הגענו שזה פאקינג 10 שנה אחרונות, צריך לעשות קאמפ, זה כבר שיא חדש. דרך שאנחנו חווים שיא חדש. יש פה מישהו? אחי, הפילטור שלי עד הסוף אני יודע. אני הורדתי את הפילטור ויו שלי דו. כמו הדוק היה לפנים שלי. אני יותר סמאט פיק שמנסה לעשות, מגיע לו. מגיע לו. בבקשה שלך. קל לי בצד ימין? קל לי רחוק שם פה, בבניין. אה, אוקיי. איזה בן אדם אוטיסט. לצור היכולת שאתה אומרת, יבוא מאחורינו. יש להם דור, יש להם פוטרון. קל לי עדיין בבניין מאחורה. קל לי זון דה בינלינג, פאר אווי. זה רק אני ואתה. וגיא. טוב שתנו. כן,
אני שומע ברצ'ר? טוב. מישהו פה אומר לא, מישהו לא אומר. וואו, טרמנט שם, טרמנט בא, זה לא ראיתי אותו בכלל. טרמנט בחוץ, לא? כן, כי טרמנט בחוץ. או עם החבל הזה על הזה שלהם. טרמנט בפנים? אני מת? אני מת מטרמנט כי הוא שוכב על הרצפה מתברר. טאם, באמת. אנחנו עתק. שואל נפחד שהבאתי עכשיו לקלאס שלה עם טקטיקה חדשה. קלאש... אם ניקח קלאש הפעם, אני אראה לי ככה כזה גרידלוק או נומד. חבל ש... כאילו זה ברוקן, אבל זה יהיה מגניב נגיד אם לדוגמה בראבה יכולה... כאילו בסוג של קלאש. אני לא אגיד את זה. אומייגד. נטריה לה את החשמל אחי לכל המאץ'. אבל לכל המאץ' גם, אבל לא. אתה יודע מה? נפלתי לפה בטעות, אבל אני אמשיך לבדוק אם הם למטה. איפה הם? CCTV? לא. כי הם לא למטה. הם לא, הם לא. אז בטרו. הם בטרו, בטרו, בטרו. כן, בטרו. בין. תראו איזה פריטרים יש להם. שנייה, אני עושה להקים. ב-AFK. מה זה, בנדיט? יש להם בנדיט? כן. פאק. לקחת בראבה אז? פאק לא חשוב. טוב, אני אנסה להרוס את זה עם פלורסט. תראה, עם כל הרנדום הטיפש הזה שלנו, אני אפילו משכח לי כמה יוזלס רק ברנדום השני שלנו, באמת. שמתי לב לזה אפילו. לא, לא יודע איך אני עוקף אותו רק אחד האמת. אין אף אחד שיכול לזרוק לי לפה EMP או משהו. לא, אני איך נכנסה. כאילו, אני יכול להרוס את זה לפה, לנסות להרוס את זה. נו, תנסה, תנסה. יש פה זה, יש פה חור. כן, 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 אני בא לך, אני בא לך, אני בא לך. עוד לא ש... בואו להרוג אותי. תשמע, זה בן אדם מטומטם, אני לא יכול. לא, תן לי רגע. מה עוסק... אומייגאד, אבל למה במקום לעלות פה ופשוט ליפול, אתה עושה ראפלים? הללויה. שייר נפלא. איפה הבנדיט? ויש פה זמיק, אין ויוקר. עוד אחד לגוד בצ'אנט. עוד אחד לגוד בצ'אנט. אומייגאד. הורסים את זמן יסיקאי. תשמע, אני פאקינג ספיצ'לס, אני באמת ספיצ'לס, אני לא צוחק אפילו. תשמע... לומד להשתמש בו. טוב, אני שם את רונדה בפנים, אני אגיד לכם איפה הוא נמצא בדיוק. אני אנסה לפחות.
הוא נכנס לחדר השני, אתה יכול לקנות? ממש מתי הכל טוב. אני נכנס גאים. פלינט. אני מפלינט. אני לא מסכים מה שעוד הבחן. מה עושה שם גאי? באמת, אתה לא עושה כי אוסקר יותר בחיים. מה אוסקר עשה עכשיו? לא שחק. מה עשית? מה קרה רגע? אנשים הכי דומים, בוסטד ביי קיידי. גיא, מה אוסקר עשה? אתה יכול לספר לי? תשאל אותו. אוסקר, מה עשית? אוקיי. אני ניסיתי לשים פלורסט בתוך האג' בתחילה היה שם הזמי, אז פיצצתי את הזמי כדי להכניס עוד רון. שם רון שני, אני לא יודע מה הריינג' של הפיצוץ של פלורסט, אז אני כאילו ניסיתי להיות כמה שיותר קרוב לבנדיט. קמפקן שם הרס את הדרון. אז זה כאילו, פשוט קמפקן הרס את הכל חוץ מהאחרון, שהאחרון הצלחתי לפוצץ את הבנדיט. הכנסת 4 דרונים אחי, וכולם קמפקן הרס לך? אוקיי, טכנית 2, כי הראשון הייתי צריך להרוס את האזמי. אבל אני גם לא ידעתי מה הריינג', כאילו אם הייתי יודע מה הריינג', אז כאילו אולי הורס לי את הראשון. כי אני באמת לא ידעתי מה הריינג', אני חושב שצריך להיות קרוב לגאדג'ט בשביל להרוס את זה. אחי, כמה קרוב אחי, המילימטר, מה זה נפת שום? לא יודע, ניסיתי להיות כאילו במרחק טוב, בסוף כאילו עשיתי את זה מרחוק ואיכשהו זה פגע בזה, לא ציפיתי שזה יפגע בבנדיט. טוב, נו. לא ידעתי, אני מצטער גיא, סורי. זה דקה וחצי, אני פשוט מחכה לזה בזו שכולם מתים. ואז ליטרלי לא נשאר כלום לעשות כבר. אני מצטער, גיא, הייתי עושה, לא יודע, היית אומר לי, אתה יכול לשים את זה מרחוק, הייתי אומר, סבבה. לא יודע, הייתי אומר שצריך להיות די, לא קרוב לזה עכשיו לגעת בזה, אבל לא ידעתי מה הריינג' הזה. עושים עוד אחד או נכנעתם? לא חושב שיש לנו סיכוי לנצח מאצ'ים בחיים האלה. אני יכול להמשיך, אין לי בעיה. כאילו, הם היו באמת גרועים, אבל איכשהו אנחנו עדיין יותר גרועים. אני לא מבין. אנחנו פשוט לא מנצחים, פשוט מאצ'. כאילו, אנחנו לא טובים, אבל אנחנו לא מבין איך אנחנו עד כדי כך גרועים. זה לא הגיוני לי. אנחנו לא. אז מה קורה פה, גיא? טובה. אני אגיד לך מה. עזוב, אני לא אגיד מה. תגיד מה. עזוב, אני לא אגיד מה. תגיד מה. עזוב, אני לא אגיד מה. תגיד מה. אני לא אגיד מה. אתה רוצה, אני אצא שחקו לבד? לא, לא, זה לא יעזור. זה לא יעזור. תאמין לי שזה לא מה שרציתי להגיד גם. עזוב, לא משנה. תגיד, גיא. לא צריך, אחי. מה, אני הבעיה? לא, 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 עזוב, פשוט תמשיך לשחק. גיא, אני מסרב להמשיך לשחק, אתה לא אומר לי. נו שי, אני תמשיך לשחק או שאני הולך לעשן. לך לעשן. לך לעשן. דמו. תעשן 10 סיגריות עכשיו. אנחנו רואים שאתה צריך סיגריה. מה זה דו פלוס קיו? שמתי לב עכשיו שזה של טוויץ' היא פוזלת. anyway. מה זה? אני לא מבין, יש ליטרלי קבוצה באי-ספורט שקוראים להם DWG ואז קיה אחרי זה? כי קיה זה הספונסר שלהם? זה רציני כאילו? אני מניח. כי זה פשוט כזה מכוער, כאילו פשוט כתוב קיה בענק על כל נשק שלהם. יש לך בעיה? אה, יש ניפ, לא ידעתי שיש ניפ. מה, ממתי יש ניפ? עכשיו, ידעת שיש ניפ? לא. קטרין משחק שם? כן או לא גיא? לא, איך גטרית ישחק שם שי, נו. אז זה לא ניפ אמיתי, אחי. אה, בסדר. זה די בטוח שזה הפרנצ'ייז. וואי, יש סקין של אנימה גם לנשק של רוק. תעשן, גיא.
שנייה, אני מסתכל על הסקינים, מה הלחץ שלכם? גאי, אני חייב סיגר עם שתי שם. אני חייב שתי שם. מה זה M&M גיימינג? M&M. זה כמו M&M שור, רק של גיימינג. זה M&M או M&M? אבל M&M זה קיצור למה? The Molotov זה Marshmallows Gaming? אני רציתי, זה שם... זה שם של קבוצה. זה שם של קבוצה, אני לג'יט כאילו. אני נכנעתי. אני נשבע, לכו שנייה לסקינים. לכו לשופ מהר. סבבה? לכו לסקינים של אי-ספורטס. אתם רואים את המרשמלו הבוער? תלחצו עליו. מה? איפה זה? באי-ספורטס. ואז למטה יש את כל הקבוצות. תלחצו למרשמלו הבוער. לחצתם? לא, הנה, נו. תלחצו על הסקין שלו. The Molotov and the Marshmallow Gaming, M&M. אני נכנעתי מהחיים שלי, אני רואים. What the fuck? גיא, לך תעשן כבר. למה? מה הלחץ שלכם? גיא, אני חייב שסיגר יש תעשן. נו, חכו רגע. צריך לעשן, אני גם ככה, יש לי נחס היום, אחי. אני לא יכול, לא פוגע באף אחד. לכולנו יש נחס היום. אתה ראית את יעקב? יעקב ביכל, יעקב עוד שיהיה חתך ורידים היום, באמת. קרה ליעקב. לא עשיתי כל אחד אפילו. יעקב עוד שיהיה חתך ורידים, כאילו בקטע כזה, לא צוחק. אני מרגיש, לא יודע, אני מרגיש שאני כאילו משחק, אני משחק כאילו רגיל, ומרגיש כאילו, לא יודע, אחי, אני... אוטמאץ' אחי, בכל אספקט, כאילו אני... אתה יודע למה, אחי? הרבה פעמים אני אאוטמאץ' בכל אספקט, אבל פה מרגיש לי מוגזם מדי. אתה יודע למה זה? כי אנחנו... בגלל שזה עושה כאילו פיוז לרנקים, וזה נותן לנו לרוב לשחק עם אנשים שהם פלטים. פלטים וזה, ואיך קוראים לזה? ואמרלד גבוה. כאילו בוא, אני לא גבוה כמו שהייתי פעם, אני כן השתפרתי באיזשהו שלב. לא, ברור שהשתפרת. אז מרגיש לי מוגזם מדי, לא יודע, מרגיש לי כאילו אני חזרתי לא להיות... אני אגיד לך מה הבעיה, כשיש רנקים רגילים אחי, אז נגיד אנחנו, ממוצע שלנו, לא יודע, פלט נמוך כזה, גולד גבוה, סבבה? אז עכשיו, אנחנו תמיד נקבל טימץ מטומטמים, אוקיי? אז אנחנו בטח נקבל טימץ אחי שהוא איזה גולד 4, ונשחק אחי מול פלט 1, אמרלד 4. זהו, בדיוק. אבל עכשיו, כשיש פה את כל הרנקים, אחי, אתה משחק עם דיימונדים ואתה יכול עם קופרים, אז כשזה מביא לנו את הטימץ הטיפשים אחי, ומולנו את הטובים, זה הרבה יותר אקסטרים. כן, בדיוק, אז אנחנו מרגישים את זה ממש כאילו בתחילה של העונה. כן, אגיד לך משהו. אם הייתי עכשיו עושה נגיד את העניין של הצ'אנקה וכל... אני מרגיש שכאילו הייתי מצליח את זה כאילו תמיד משום מה הרגישתי כאילו overwhelmed הכי מהם, לא יודע הרגישתי כאילו אני כאילו זינו אותי שם, לא יודע יותר כזה שאני מנסה לשחק אחרי אני מקבל בתחת אני מרגיש לי fucking too much. אני אומר בוא כולנו נקנה את הפק של הסקול של הטיאנו והשני ונלמד... מה? תגיד לא בזה, תקח לך את הגידה הזה, לא? אני אומר בואו נראות ביחד ג'אווה. יאללה. יש זה, נכון? היוטיובר הזה שרק כמו לישן שי? אז אני עכשיו הולך לעשות פוז, אוסקר אל תספר לו, אני הולך לעשות פוז ועכשיו אני הולך לאשם. אני יודע, זה הולך להיות ממש מעצבן. קיצר, שאני ממש רוצה להגיד לך, זה מאוד... לא, למה אתה מספר לו? יא בן זונה, אני שומע את זה. אני רק אמרתי שזה משהו להגיד לך, זה פשוט מטומטם. תן לי לספר לו. אני לא, אני פשוט אמרתי שזה מטומטם, אני לא באתי לספר לו. מה לספר לי? אני לא צריך להבין. אתה יודע שזה מטומטם. תשמע את זה, אתה גם תגיד שזה מטומטם. אני אגיד לך עכשיו, לא משנה אם תנסה לנחש את זה, אתה לא תצליח לנחש. היום נובר, אחי. על הסטרימר שנראה כמו ליז'ן. מה איתו? אני אגיד לך. מה, הוא די דם? לא. הוא לא משחק עם ליז'ן כזה הרבה באמיתי? לא. אז אני לא יודע. כן, אתה לא נראה את הצליח לנחש את זה. הלוואי, אבל לא. אתה לא תנחש את זה בחיים. הוא היה נאצי בעבר. גם לא. הוא מת. הלוואי, אבל לא. הוא נדרס על ידי פיל.
הלוואי, אבל לא. הוא היה באפריקה, אבל אז שבט חטף אותו ולא יודעים איפה הוא עכשיו. יש מצב. קיצור. היית קרוב אוסקר? לא, לא הייתי קרוב באף אחד מהם. קיצור, נכון יוטיובר הזה שנראה כמו ליז'ן? נו. עזוב עוד יוטיובר, פתחו בית ספר ל-R6. כן. אמרתי לך אתה תגיד שזה מטומטם, אמרתי לך שאתה חושב... איזה עוד יוטיובר? אתה מכיר אותו? לא נראה לי, לא. קיצור, כאילו, אתה בא לאתר שם, אתה משלם איזה $30 על איזה פק? ואז כאילו, יש שם כל מיני סרטוני הסברה מיוחדים כאילו? אתה יכול לשלוח להם קליפים כדי שהם יעשו לך ג'אז' וכאילו להגיד לך מה להשתפר? $30 על מה? על מה אתה צריך להשתפר? כאילו וגם לדבר איתם כאילו לשאול אותם כאילו 24/7 כאילו שאלות 24/7? כן. זה כלול $30? כן. אני קונה. מה, רוצה לחפור להם? כן. יש לי אחרי למצוא אותו. מה זה? כן, שלוש בלילה מתקשר אליו ולא, ליז'ט, do you eat dogs? כאילו, בטח כזה במחשב כזה. תשלח לו הודעה, הוא יענה לך ב-SMS. I got my bitch on me and she want to suck my wee wee wee. היי, דיברסקי, מה שאתה אומרים? וואי, אנחנו נפתח איזה בית ספר למשהו. קיצור, דרך אגב מה שרציתי להגיד קודם זה שאנחנו לא מתקשרים מספיק וכל אחד הולך כזה לכיוון משל עצמו ואז כזה, זה לא מתחבר. לא יודע, בגלל זה אנחנו מפסידים. לא יודע, אני מנסה לתקשר אבל כאילו, לא יודע. או שאני נקטע ולא שומעים אותי, כי אני מנסה לתקשר, כאילו אני מנסה להגיד מה אני עושה, לא יודע. או שבאמת אני... נתנו לי בשלב הבא של הלימודים שלך שאלה, אני חושב שאוסקר, אתה צריך לדעת קולאוטס. כאילו, מקומות. כאילו, ולא סתם להגיד כאילו שם. כן, אני יודע. לא יודע, אני יכול להסביר לך איפה אני נמצא. איפה זה נמצא? גם כל הזמן כתוב לך בתכלס איפה אתה, אז כאילו, פשוט שים לב לזה. לא, כי אני אגיד לך מה, רוב הפעמים שאני כאילו מנסה להגיד לכם איפה זה נמצא, כאילו, אתם עוברים מהר מאוד, וכשאתם מסתכלים על איפה שזה נמצא, כאילו, כי הבנת את הפואנטה, כאילו, אני מסכים איתך, וכאילו, יש פעמים שכאילו אני אומר לכם איפה הוא נמצא, כאילו, בדיוק, ואתם כאילו מפנים מהר מאוד, לא מסתכלים ואז הולכים למקום אחר, כאילו, אותו בן אדם אני אומר לכם שהוא מאחוריכם. או שאני נקטע או לא יודע, כי כן, אני אומר לפעמים איפה הבן אדם נמצא בדיוק. אוקיי, אנחנו כן צריכים לעבוד על להגיד יותר איפה כל אחד נמצא. כאילו לא רק זה, כאילו בכללי כאילו גם תוך כדי המסתכלת, גם כשאנחנו חיים לתקשר אחד עם השני כזה יותר. מה שאני אגיד, ראיתי הרבה סרטונים של הליז'ן, הליז'ן גאי הזה, גאי, אני אקרא לו ליז'ן, תהרוג אותי, אני אקרא לו ליז'ן, קיצר. הוא אמר אחד הטיפים הכי טובים שכאילו פליירס יכולים לעשות, זה לא לפחד, זה כאילו, גם אם אתה רואה שהם נמצאים הרבה בסייט, בעצם יודע שאתה בא אליהם כאילו מהר, כאילו בא אליהם לא ברעש, כאילו, נכנס זריז ל... גם אם שתיכם, גם אם שתי טימים מתים, עדיף שכאילו תיכנסו כאיפה, יכול להיות 2-3 ייכנסו זריז כדי לעשות את האלמנט ההפתעה ולפצוע כמה שיותר ומקסימום אפילו תצליחו להשיג את ההדשוטים האלה ואז כאילו 2 האחרים שיודעים איפה כל אחד נמצא שם אז יכולים כאילו לבוא מהצד ולהרוג אותם. כלומר, מה שכולם צריכים לעשות זה להיכנס כמה שיותר מהר, כאילו, כנסו זריז, לא לקחת את הזמן בכניסה. לא, זה לא לדעתי כזה נכון, זה תלוי. זה מה שהוא אמר, כי הוא אמר כאילו לא לפחד, כאילו לא לעשות רעש, אבל גם לא לקחת את... לא אחי, הוא אמר לא לפחד לצאת על מישהו, לא לפחד ללכת לתוך הסייט אחי ולצאת על 500 אנשים. לא יודע, אני ראיתי בסרטון שלו שהוא כאילו נכנס בסייט זריז והורג את כולם, כאילו זה מה שאני ראיתי. יש הרבה סרטונים שלו, לא יודע, אני מדבר על אחד ספציפי שהוא אמר, לא לעשות רעש, אבל גם לא לקחת את הזמן, כאילו לנסות להיכנס כמה שיותר מהר.
ולא, ולא לפחד, כאילו, להיכנס, גם אם, כאילו, יארגו לך לא לפחד, כאילו, תיכנס, תצור עם ביטחון, וכאילו, כאילו, תנסה להיות זריז עם זה. לא שזה מה שעזר שהוא אמר בכלל הסרטונים שלו. כאילו, שזה די נכון, כאילו, אנחנו די לוקחים את הזמן שאנחנו נכנסים, ואז כאילו, הם כבר יודעים איפה אנחנו, הם יודעים... לא, סבבה, אחי, לקחת את הזמן כשאתה נכנס, כי אתה לא יודע איפה הם, אחי, זה ברור. וגם צריך גם להיכנס יותר מהר ממה שאנחנו נכנסים. אנחנו נכנסים מאוד לאט. כאילו, אנחנו נכנסים מאוד לאט. גם לדעתי אנחנו צריכים להיות כאילו יותר כזה בתקשור כאילו לגבי איזה אופרטור כל אחד לוקח, כי לא תמיד אותו הדבר עובד. לא יודע, כן. אני תמיד שואל אתכם איזה אופרטור עדיף לקחת. לא יודע, בגלל זה טוב בכל מצב. קלאש תבבה. קלאש? קלאש גם טוב, אבל לא כל מצב. תשמע, יש טקטיקות שאפשר לעשות עם כל מיני אופרטורים ביחד, שנראה שראיתי, לא יודע אם נצליח לעשות את זה, אבל יש כאילו טקטיקות שאפשר לעשות, אבל שצריך להיות ביחד עם זה. כאילו סתם דוגמה, אני יודע שפעם אחת, כאילו זה הצליח לי ולשי פעם אחת באנרנק שהטרלנו, שהוא לקח מונטיין ואני לקחתי יינג, וכאילו לפני ששי נכנס אני זרקתי יינגים, עכשיו גם הסופלה שי נכנס זריז, הפלנו והלך וכאילו ניצחנו את הרעות הזה. כן, אפשר כאילו לעשות זריז כאילו פלאשים, השי נכנס שומר עליי, אני ואני מפלין, וכאילו בזמן שכולם מופלשים עם סמוקים. אפשר לעשות את זה ככה זריז עם יינג, מונטיין ויינג. אפשר עד כמה זה יעבוד. מונטיין ויינג. אנחנו צריכים למצוא טקטיקות עם כל מיני אופרטורים, יש ארבע אופרטורים מיין שאתם משתמשים בהם. נגיד אם כשהייתי עם שי, שהייתי עם אכו, עוד אחד יכל להיות עם שי לפחות לעזור לו, להדוף אותם ולפחות לנסות להרוג אותם בזמן שאני עושה להם אקויים. יכולנו עם האקו לנצח את זה, שזה רק אני, אז היה אני באתה לראות. אתה רואה שאין אף אחד, זהו. כן, אני כאילו ניסיתי לפחות, לא יודע, למשוך את הזמן שהם לא יקנסו מהר מדי. זה לא זה. כן, ניסיתי. זה לא באמת משהו. כן, ניסיתי, לא יודע, לא היה לי בדיוק מה לעשות. אני יודע שאני לא הייתי מצליח, גם הייתי בא לעזור. לא, לחכות שהם יקנסו אחי, לא עושים את הפלנט. כן, אני יודע שגם הייתי בא לעזור לך לראות בהם, לא הייתי מצליח לעזור לך. לא צריך לראות בהם, צריך לחכות שהם יקנסו, ואז כשהם בפוזישן לא טוב להרוג אותם. צריך לנסות להרוג אותם בכל שנייה. יאללה, אתה רוצה לראות לך? אין לי בעיה. דירטי דונקיז. אה, אתה פה? כן. התחלתי. נראה, נראה, אנחנו רוצים בעיקר להישאר שלושתנו ביחד כל הזמן. לא, אבל... ואם אחד לא, רון, רוב הזמן נשאר שלושתנו ביחד, ואז כאילו, או שאחד לפעמים ילך למקום אחר כדי להסיח את דעתם, ואז שתיים אחרים, עדיף שנשאר לפחות בצוות, או שתיים או שלוש ביחד. ואז כזה אחד יכול להביא אינפורמה, ואז כאילו, אתה יודע, למשוך אותם למקום אחר, ואז שתיים אחרים כאילו יכולים לבוא בקלות, כאילו, בלי בעיות. קוספן, קוספן. כאילו, נראה לי זה יכול לעבוד. שאנחנו נהיה בצוות, ואז כאילו אחד עוזב. אמירלד. מה? סטי קוסטליין. למה? אתה אמרת. סביב לסתמה בצחוק. אני יודע, אבל אמרתי, אני אעשה גם בצחוק. אני כאן דיסנט. אני כאן דיסנט. טוב, יש לנו עוד טים איתנו. איזי. וכמה אחוזים יש לנו? 49. וואו. טוב. לא, אבל לא הייתי עושה כזה יותר מדי. בסדר. כן, גם המאץ' הקודם שעשינו, זה היה אחוז אחד ניצחון די כאילו היינו קרובים. פיוס. טוב, בסדר, ג'אקל. בסדר, זה. לא יודע, אני אף פעם לא ראיתי ג'אקל בתור מעצבן, כאילו... סבבה להתמודד איתו, אני יודע איפה אתה פשוט תזוז. כן, בתוך הסייטוס כזה, זה לא רלוונטי. זה כן, אחי. ראיתי גם הרבה אנשים שאומרים שלעשות מנג'ר כזה זה די יוסלס, כי אני באמת כאילו... אם הוא לבד כאילו הוא יוסלס, אם הוא גם הולך לבד הוא יותר יוסלס.
תבין, ג'קל רואה רק אותך, הוא לא יודע אם אתה נמצא עם עוד איזה שתי אנשים בחדר. הוא רואה פוטסטפס. יכול להיות שאנשים הולכים. כן, אבל אם הוא עושה סקן הוא רואה רק בן אדם ספציפי, הוא לא יודע אם אותו בן אדם ספציפי שהוא מסתכל עליו, יש לו עוד איתו אנשים. זה עושה עוד סקן. גם אופציה. טוב, ניקח פורסט, אני יודע מה הסוג של הרין שלו. יופי. בעצם נראה לי... מה פלורז? מה פלורז? מה ליון? מה ליון? אתה רוצה אני לא אקח ליין. קח, קח ליין. מה זה הופיע, גיא? מה? גיא מטריל, לוקח את האופרטור הכי טיפ במשחק. כן, יש כאלה יותר טיפ בקלאש, אחי. מונטיין יותר מהיר מזופיה. קלאש, אחי, שעושים לה סלואו-מן או משהו. כמו שכן, כששיחקתי הרבה עם בראבה באמת היא אופרטור טוב, פשוט צריך להיות זרז עם ההאקים ולוודא שהם לא רואים אותך. עבר בראבה. כי בראבה היא באמת טובה, פשוט צריך להיות זרז איתה. אחי, כי שמתי לב... גם אם יש להם יגר, אני רוצה לשאול אתכם על היגר. יש להם, נראה לי, כאילו יש להם יגר. כששמעתי נגיד במאצ'ה, במאצ'ה הקודם אני הייתי עם... השתלטתי עם הטרון, והם שמו לב והרסו את זה. אז כאילו, אתם כאילו מחליצים מהם... זה שלהם. אתה כן פוגע בהם יותר שאתם משתלט להם ג'וטים. איי איי לא קורא מיקרופון חדש ואת שרון מה רצה? איך אני מוצא שמה? גאי זה עוד הרבה שלוש השארתי להם על זה פה? זה שלנו? טוב. גם זה שלנו? שי, אתה רואה את פנדרבוטים מזה, אם אתם שם? לא, אתה לא יודע. בוא ניכנס לפלינטור. אני יודע בוא ניכנס לפלינט, אפשר להיכנס לפלינט. אפשר. תגיד את זה לאינג אחי, אינג לא יודע מה. אינג, קום פלינט. אני חי, כאילו, אני נוק. יש מקלימור, הם לא יכולים לבוא אלינו. אני מת אחרי. אחד שמה? איפה אחורה? שמה, מצד... מאחורי ה... פסקל, לוקח את הדפיסר, אני מפרינט. אך אני מחבר לך מהחלום. הוא היה שם, אני לא יודע איפה. טוב, גיא. טוב. וואלה, אחי. לעשות רק לטור נראה לי זה הכי טוב. אני לא מצפה לזה. למה, אם הם רואים את זה, מצפים לזה, אם רואים את זה, כי זה... גם כשאתה רואה, אחי, את זה של טור, אחי, שמתפוצץ כשאתה בדפת, אתה פחות חושב על זה. נכון. אגיד לך מה הכי מעצבן? כאילו זה די הגיוני, אבל זה די מעצבן שבראב עשה האק לגאדג'טים זה משאיר איזה סימן עליה שכאילו אתה, כאילו כולם רואים שזה כאילו האק זה מעצבן, זה כאילו כן, אחרת זה אופי אתה ברור שזה אופי, אבל זה כאילו אפשר כאילו... אני חושב שבראב צריכה לראות גאדג'טים דרך הקיר ועשת האק דרך הקיר כמו שאיי-קיו ראה דברים דרך הקיר ושלא יהיה סימן אחי לזה ושיכול, יש לה unlimited האק ו-unlimited dreams בסדר לא, נגיד, מה ש... הדרון שלו בולט פרוף, כמו הפלורס מה ששאמר בהתחלה יהיה דווקא טוב שמי תוכל לראות גדלת מי מאחורי קיר אחי, עוד סיבה פאקינג לנו לא להשתמש באייקים זה לא, כאילו, נגיד, כי זה די טוב, כי גם ככה אתה צריך להיות קרוב, כאילו, בחדר בשביל לקנות פאקינג וקל מאוד להרוס אותה, אז אם אתה יכול לעשות את זה דרך כיפות, אז תהיה אופרטור יותר טובה. תהיה פה את השיטה.
אני חושב, אני בטוח. אני אקח, לקח את דרבו אולי. בראו, בראו. אין, אני לא יודע, אם יש לי משהו שווה סקלוק. אני אקח פלורס, מכירו, אני חלום, אז קח בראו, קח בראו. אני חושב שזה רציתי, אז כאילו, יש לי גם סמוקים. לא בעצם קח להם. אה? זר מפוס. יש פה קלימר או מישהו? לא, אין לי קלימר. יש פה קאסטים, אני ארוס את הקאסטים הזה שלי. זוז שי? שי זוז. בטול, סלם, לא הגיע לזה. עכשיו קלאש. אין בעיה, אני בא מאחרון, אני אעשה לה סמוק, אני אעשה לה... שתורב אליך. מלמטה? שזה, זרו ש... אוסקר זר מלמטה? יצאתי מהחלון? היא הרסה לי את זה. לא חושב שזה פלס, סליחה, זה חס, זה פלס, לא יודעת. תשמור עליי, אני עושה נון, נעשה לה עולה. אתה יעני את הצלנים שלך. תעשה לה מתי, אני רוצה את הוולקרי. טוב, הרגעתי להם בול לטרוף, כן? הוולקרי נהרסה. הרסתי את זה בטרוף? יש מצב. אני ניסיתי לפגוע בקלאס שם. את הוולקרי עדיין, הוולקרי באזור של המדרגות פה? רוצים לבוא מלמטה? כן, בוא נעשה. כן, בוא נעשה מלמטה. מה? מי יצא החוצה? קלאש יצא החוצה. איך מהם מאחור? לבוא מפה, אתה כיווני. אני אחפה עליך. כן, שעתי ש... וואו, פאקי פנדבוט שם. סמק. איפה היא? יאנה, מתה פנה בלולה. וולקרי מתה למטה. שי פה? זה איך רגע שאני צריך לראות? מתה. אין לי דרון, אין דרון למיפנים. אמא, לא מייקר אאוט, קלאש. לא מת עם קלאש למעלה. הוא יכל להרג אותה, אבל לא רק אותה. זהו. זה קלאש ועוד מישהו, זהו. שתי אופריטורים. קלאש קלאש פה עונה מה יהיה? מפיל גי הקלאש הקלאש האחרונה לא! טוב גי! עוד ישר עשה את זה לא נוגע כזה עשרים אני אוהב את אותו דרון. פאק יו דרון. פאק יו דרון. אני אתך בערב, אני רוצה לנסות אותה קצת. טוב, אני חושב שהם יהיו אפרטמנטס. מישהו ייקח, שמישהו ייקח קליימור. השני כאילו, מה קוראים לזה? שמישהו ייקח משהו. אני אוהב בוא נבוא להם עם בננה, גיא. גיא, ככה קח משהו עם קליימור, קח סמוקים לשי. סמוקים? אני לוקח סמוקים לשקע, איך משהו עם קליימור לחלונות? אני יכול להרוג גם בלי סמוקים, כן? מה זה קרה לי? לא, כן, יש לה סמוקים או סמוקים, אין לי משהו אחר חוץ מסמוקים. יש לו שלוש סמוקים, אחי. לא יודע, יש לי את זה ונראה לי פלאש, אחי. אני חושב שהם יקחו אפרטמנט פשוט. גיא, די לקרוא לזה אפרטמנט. אבל איך קוראים לזה? פנטאוז. פנטאוז, זו... הם לא בקיצ'ן. הם מאוד פה שם, הם זהו פה. סימא שלהם. יש להם ולקרים. יש להם אלה. כאילו יש להם סמוק. יש להם קפקן. יש להם זין בתוך בולבול אחי. יש להם סמוק או קלימון. מה לא לוקח שם? מה? יש להם זין בתוך הבולבול, זה מה שאני לוקח שם. נייס. היית שם, למה קפצת?
יאללה, החרא הזה שהתנגנן. לא יודעת אם זה אפשר. מה אני אעשה עכשיו? שקלש וקאסל לא עבד להם. יש להם ממש מאחורי הדלת. ארון. ממש בפינה של הדלת ניסים זהו. אתה רוצה נרוס את זה? לא, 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 לא. אני יכול לעשות לזעק. אני יכול לעשות לזעק. האמת שזה לא קריטי שאתה עושה לזעק. יש לו דור נחמד מרחק. כי אתה לא רוצה לבד בזה, זה מיומי. שמי, אני בא מהחלון, אני מנסה לעבוד עם החלון. אני הולך מאחור בכיוון איפה שהגברנו פעם קודמת. אני יכול לזרוק מהחלון לסמוקים לעזור לך לראות אותם רואים. בינתיים ללא. סבבה. בא למה. היא ממש פה. היא ממש מ... ממש מ... מינה עם שיט, יש לה שיט שם ממש מינה. מי זאת? אלה. אוקיי. ואתה לא יכול לזרוק דרונים כי הסמוקים יש לי רגל. אני מפחד לזרוק, אני מפחד לזרוק את הזה שלי. מילה מיטה? זה מישהו במדרגות עדיין? במדרגות, קפטן? אוסקר, לך משם פשוט, לך משם, לך עם שי. אל תישאר שם, אתה לבד. תשכח כשהרי את אותו. נו, דה פאק, בק. פלשת לי. אוסקר, איפה אתה? אני יצאתי בחלון, אבל אחי, קצת שני. כן, ניסיתי לשי. מה? אני יצאתי בחלון. הבאק הזה פאקינג חמור, באמת. פעם בסקר שני? ראית אותו מחר פה? טוב! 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 אחרי זה בן חמש, אבל טוב! אהבתי איך שייכנסת לערוץ לבא אחר כך. זה לא קורה לי אף פעם, אה? אחי, הלב שלי דפק על 200, אחי. וואי, תקשיב, הבק שלהם חמור, הבק שלנו, סליחה, היה חמור בקטע קיצוני, אחי. פאקינג, אנחנו באים להיכנס, הוא מאחורה, אחי, פשוט רץ לתוך קפקנים, נהיה... תקשיב. רגע, תן לי לשם רגע, פואה. פאקינג רץ, אחי, מאחורה, נהיה אינג'ו מהקפקנים, אני מרים אותו, ואז הוא מפליש אותי, ואז הורגים אותי. נשבע, אחי. זה ה... פאקינג, ככה הוא מודה לי, אחי, על זה שהצלתי אותו, מפליש אותי. היה לי דרון בפנים, אמרתי פאק איט, נשתרסתי לי בפנים, קפקנים בול שאני עם הפלינט. לא יודע איך חרקתי את קפקן, אין לי מושג איך חרקתי אותו. יאנה, היה לי מזל אחי שהיה לי פליק עליה. אחי, הפריפר, היה טוב. אחי, הפריפר זה שלי כשכי נלחצתי, לא ממש אותך מזה, אחי. איך יעקב שם את זה? פשוט למטה או פשוט בגובה... כן, מקאוץ' ולמטה. שם את זה למטה. מה יעקב, אני אעשה את זה יותר מטה. טוב, אני נשאר ב... לא, די! אני בחדר האדם. מה? אני לא מאמין, מה עשית? מה אתה רוצה? סתם. יא בן זונה. אני בחדר האדם. אני עושה פה חור, להביא אותם. טוב. אתה רוצה להשיג מאחורי לך עדיין, נשמור לך מאחורי? אני מראה זה כזה משעמם. נכון, ואין לך מראה שלך. מה? מצלמות אותה, אני די עצבני. תשמע אחי, זה כזה משעמם פשוט לשבת במכות, לחכות שהם יבואו אליך. וואו,
למה אתה חושב ליעקב יש הרבה קילים? אני לא יכול שי, זה לא... זה לא קצת שלך. כי זה... כי זה טוב פה, מה? גיא, למה אתה חושב ליעקב יש תמיד הרבה קילים? ועם מירה אחי, לא שיושב לו סיכוי פה משהו. מי שמע הרבה קילים? אתה ברוב הזמן במקום ראשון. קיצר, אין לי מצלמות. אין מצלמות הזמן, אני לא יודע איפה הם. סבתא שלי במקום ראשון יגר ליעקב. לא יודע מה פנדרבורד עושה אחי, לא יודע עם מי הוא רב שמה. וואו, איך אני נהנה? אני לא רואה אף אחד אחי. גרידוק פה? גרידוק בפינק שלי? גרידוק ממש בפינק שלי, מאחורי הפצצה? מי פה? מתי פרחו את הקשר? עם הפינקה? אני בא. פאק, אני מת. נו, באמת. זאת לראות עם האחור. סמי. גרידוק בפינקה? טוב, שי. זופיה בדלת שמונה, אחר בחדר האדום. שי, שמאל שלך ויש בן אדם? כן, כן, הוא רץ במסדרון, עוד במסדרון. טוב. נשים לך קליימור, שתבוא אליו. רגע, פו, שי. בוש! יש לך מזל אחי! מה? יש לך מזל אחי! לא, אני פאקינג לא מאמין אחי! יש בחלון? גז אחרון בחלון? איזה גז, גז. קיצר זהו, יש לכם את זה, יש לכם את זה. הוא שישייה. בסדר, אתה לא להיכנס. עולה דיפיזר אצלו. נודר. הוא נוק? לא, לא, מה זה נוק? הוא נוק. טוב. טוב. מה קרה שם עם רעש קודם? אחי, אני לא יודע. נראה לי, אני חשבתי שהיא בצד השני, כאילו, ופאקינג... אני גם חשבתי שהיא ירדה למטה. תקשיב, היא הביאה לי פאקינג נייף לשילד. זה למה לא באתי. ככה משחקים. נשמע איך אני עוד קלאש. איפה אתה רואה את זה עוד, גיא? קלאש מקום ראשון. אה? איפה עוד רואים את זה, אחי? קלאש מקום ראשון, לא יודע. זה מספיק להיום? אבל נראה לי ימשיך עם קוויק מוצ'ים, עוד אם אתם רוצים להישאר בדיסקו לפחות. אני נשאר בדיסקו, אתה נראה לי מספיק לי להרשש. אני מספיק נראה לי מפאקינג 11 בבוקר. וואי וואי, לא כזה הרבה. אה? לא כזה הרבה. כי גריינד באטל פאס. אתה מבין שיש לך איזה שלושה חודשים לזה, נכון? שי. כמה? שלושה חודשים?